שלום ילדים, אני מוסי. ואני סוסי. היום נספר לכם על מחלת האסתמה. נכון שלפעמים קשה לכם לנשום ואתם מרגישים חלשים? זוהי בדיוק האסתמה. עכשיו החבר שלי ידגים איך מרגישים בזמן האסתמה. למה אני? אוקיי, אני הולך. אסתמה היא מחלה בה גורם חיצוני נכנס דרך הפה לתוכנו. הם גורמים לחסימת צינורות הנשימה, ומופיע מצב של קוצר נשימה, שיעול וצפצופים. מה זה? מה קרה לך? אני מרגיש כאילו אני נושם דרך קשית, ואני משתעל הרבה כדי להוציא את הליכה שיש לי, רואים ילדים? לסוסי יש עכשיו התקף אסתמה. אז מה עושים? תעזרו לי. אתם יודעים מה עושים בהתקף אסתמה? אז רגע. סוסי, החמודים פה אמרו שאתה צריך להירגע, להשתמש במשאף, וזה יקל עליך. הוא פותח לך את דרכי האוויר ויעזור לך להתגבר על הקושי. אוקיי. מרגיש יותר טוב? כן. אני שמעתי גם שאם תעשה כאילו אתה מכבה נר, זה יעזור לך לנשום טוב יותר. מה, ככה? כן, בדיוק ככה. תעשה את זה כמה פעמים, ותראה שלאוויר יהיה קל יותר לצאת. תודה לכם. ממש עזרתם לי. קודם חששתי, אבל עכשיו אני יודע מה אני צריך לעשות כשקשה לי לנשום. אבל רגע, מוסי, לחבר שלי יש משאף בצבע שונה, או בצורה שונה. למה זה? שאלה טובה, חבר. בכל משאף יש תרופה שונה, והרופא יודע בדיוק מה מתאים לכל ילד. ואיך אני יכול לדעת מתי יהיה לי יותר התקפים? זה קל. אם יש שינוי במזג אוויר ואתה מצונן, יכול להופיע לך התקף אסתמה. אם אתה רץ אחרי אוטוגלידה למשל, יכול להופיע לך התקף. אם יש חומרים שאתה רגיש אליהם ואתה נמצא לידם, זה יכול לגרום להתקף. וכמובן שאם אתה בוכה, יכול להיות לך קושי בנשימה. אז תהיה ילד גדול ואל תבכה. אז בקיצור, עדיף שאני תמיד אהיה עם המשאף עליי, נכון? בוודאי! התקפי האסתמה יכולים להופיע גם בבית הספר, גם בגן שעשועים. לכן כדאי שתמיד תזכור לקחת את המשאף לכל מקום. טוב, שכנעת אותי. יופי! אז ילדים, אתם תדעו מה לעשות כשיהיה לכם את ההתקף הבא? בואו נראה כמה למדתם. מי אומר לי מה זה אסתמה? יפה מאוד! ומי יודע מה צריך לעשות כשמגיע התקף? כל הכבוד. וממה כדאי להימנע כדי שלא יהיה לנו התקף? נפלאים אתם! עכשיו אני בטוחה שתדעו מה לעשות בפעם הבאה שיש לכם התקף. וכמובן, לא לשכוח להגיד לאמא ואבא בכל פעם שיהיה לכם קושי בנשימה ושהצלחתם להתגבר עליו. אולי הם אפילו יביאו לכם שוקולד. שמחנו לעזור לכם. אני הייתי סוסי. ואני הייתי מוסי. להתראות!